שלום, אורות, עמוד קוביזיין, שורה 11. הנמצאת גם תחת של המון דמיונות שהיו יכולים לקחת לב כל קיבוץ חברתי לפי מעמד החיים הרוחני אז. כלומר, אין וקום, אין ריק, התנתקנו. המדינה, הממלכה, התנתקה בהדרכתה מדבר השם. אבל אי אפשר ריק רוחני. אי אפשר רק חיים מעשיים, סדרניים, ארגוניים. צריך איזה משהו, איזה אידיאל, איזה רוחניות. אז לקחו באותו רוחניות את הרוחניות של הגויים שסובבו אותנו, שגם שם יש השפעה רועטת של יציאה אלוקית הנמצאת גם תחת מעטה הערפל של המון דמיונות. כל האלילות למיניה זה דמיונות, זה ערפילי דמיונות. אבל בתוך הדמיונות האלה יש ניצוץ של אמת. מה הניצוץ של אמת? שיש משהו למעלה, יש משהו למטה, יש משהו לפנים, יש משהו לאחור. כל שקר אינו קיים, אלא בגלל ניצוץ של אמת ששוכן בו. כל דמיון קיים רק בגלל שתחת ערפילי הדמיונות יש משהו. עובדי עבודה זרה הם מאמינים במשהו עליון ונשגב, וזה מה שתפס את האומה. המון דמיונות. הדמיון הוא המוביל את כל היצרים, כל השטויות, כל ההבלים, כל אלה רוכבים על הדמיון. על הדמיון החולני, לא הדמיון של הנביאים, ויד נביאים אדמה. שהיו יכולים לקחת לב כל קיבוץ חברתי. הדמיונות של עבודה זרה הם היו שובים לנו את הלב, הם מלהיבים, והתורה היא לא שובה את הלב. תלוי מי. אצל הרבה אנשים עד היום התורה נתפסת כדבר מכביד, קשה, חוסם,
ואת החיים וכולו. אני בא בדרישות לכבוש את היצר, את רוב האנשים זה לא מלהיב, זה נתפס כהכבדה. גם אם מסבירים להם מהבוקר עד הערב שהתורה היא עונג, התורה היא שמחה, הם מקבלים את ההסברים האלה מתוך אמונה, אבל ההסברים האלה לא חודרים לעומק הנפש. בעומק הנפש הם אומרים, בגלל שאנחנו דתיים אנחנו מפסידים. זה מה שהם מרגישים. כמובן, אם תשאל אותם, הם לא יגידו את זה, כי הם אנשים נאמנים, אבל זה מה שהם מרגישים. וההרגשה הזאת היא צודקת. כי זה נכון שבראשית דרכו של האדם כיבוש היצר היא באמת מכבדת, היא באמת קשה. זה לא דבר קל לוותר על תאוות. הוויתור על התאוות נתפס אצל האדם כעונג עליון, לא בהתחלה, רגע בהמשך, בהמשך. נכון, מסילת ישרים, להתענג על השם, או אני בעד. רק אחרי שהוא קורא כמה שורות, שזה בעולם הבא, זה כבר לא כל כך פשוט. אחר כך, בדרגת החסידות יש כבר מידה של התענגות על השם, אבל מידת החסידות זה לא אנשים פשוטים, זה יחידים מידת החסידות. ולכן התורה היא לא כל כך שובה את הלב. בשביל זה צריך הרבה לימוד אמונה, הרבה העמקה. אבל האלילות שיש שם הרבה הרבה ערפילי דמיונות וקצת פירור של אור האלוקי, לייט, סופר לייט, זה שובה את הלב. הייתה בארץ ישראל עבודה זרה, בין השאר בעל זבוב, עבדו זבוב. מה זה טירוף? מאלה אריה, אריה נשר, זבוב לייט, זבוב קל. היה לו בכיס קופסה קטנה עם זבוב, פותח, סוגד, סוגר, גמרנו. לא דברים כבדים וזה, לייט, זבוב. מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנות הרנות, מהו זבוב, אתה זבוב. קל, קל. זה מוכנים, זה מה שהיה יכול לקרב לב, לקחת לב כל קיבוץ חברתי לפי מעמד החיים הרוחניים. אז קיבוץ חברתי, יחידים ודאי, היו יחידים צדיקים, עליונים, נביאים, נשגבים,
אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הנושא של כל המאמר הזה זה הכלל. האומה, המזון הרוחני של האומה הוא דל מאוד בתור אומה של הממשלה. תקרא את כל התוכנית של המפלגות, המצע, כל המצעים של כל המפלגות. כמה יש שם מילה של קדושה, של רוחניות, של אידיאלים, של מידות טובות, של צדק, של יושר. פירוך קטן. ואם יש, זה בשביל, בגלל סקר אלקטורלי. זה ריק. אבל מי שיכול להיות שהאדם הזה, בחיים הפרטיים שלו, הוא באמת אדם טוב וישר, וכולו וכולו. אבל המפלגה שלו, כלום. ריק. יש אחד, או יוסי שריד, הוא אימץ בבית ילד קטן ממשפחה חרדית, ונתן לו חינוך חרדי. כי זה הילד, וישיבה, וכולל, ונעשה אברך, ותלמיד חכם. נו, אתה רואה? אדם טוב. נכון? אדם טוב. פעם האברך הזה סיפר, ביוטיוב. אבל בתור קיבוץ חברתי, חיי האומה, ריק. יותר ממה שהיה אז, כמובן. אז היה ריק גדול. למה? למה? לא ביום אחד המין האנושי מתרומם. בשביל להגיע לקדושת הפרט, היה צריך מהאדם הראשון עד אברהם אבינו, וזה 2000 שנה. ובעם ישראל מתחילה קדושת הכלל. זה לא דבר פשוט. אבל קדושת הכלל שבדמיונות, הרוחניות, תחת הדמיונות של עבודה זרה, זה אפשר. אז לפני כמה שנים בכנסת אמרו, זה לא בסדר שלא מאדירים תרבות ספרד. נכון. אסור לעשות. נכון. אז ילמדו בית ספר. נכון. טוב, אבל מה זה תרבות ספרד? עוגות. בישולים, זה כל מה שהספרדים יודעים לעשות. הרמב״ם הוא רק ידע לבשל, ובית יוסף הוא רק ידע לאפות עוגות. זה התרומה של בית יוסף, עוגות. זה מה שמצאתם בתרבות ספרד? איזה עוגה לא בריאה? גם אשכנז עוגה לא בריאה. אבל זה לא הבעיה כרגע. זה מה שמצאת. טוב, אם היו עושים תוכנית על תרבות אשכנז גם. איזה קיגל. איזה גפילטה פיש. מה? זה תרבות. איך קוראים לזה? מימונה, מימונה. זה תרבות ספרד, מימונה. שאוכלים, איך אוכלים? מופלטה. מופלטה. שזה ספק חמץ שעבר עליו הפסח. ואין לזה שום מקור. שטויות במיץ. זה תרבות ספרד. מופלטה.
אולי תרבות ספרד זה הרשב"א והריטב"א והבן איש חי ועוד ועוד, וזה בזה שטויות. לא, אבל מופלטה עם רוחנים. בסדר, אותו אחד מופלטה. זה ספק חמץ, כן? אז זה דל. איך אנחנו עובדים בזה היום? איך אנחנו? איך אנחנו עובדים בריק הזה? הקדוש ברוך הוא עשה תרגיל. יש עכשיו מילוי אלוקי עליון נשגב, אבל הוא מסתיר אותו. זה הקשר לארץ ולעם. הקשר לעם ולארץ, עד כדי מסירות נפש, זה אור אלוקי. אבל לא מבחינים בזה. לא החרדים, ולא החילוניים, ולא חלק מהלאומים דתיים. יכול להיות שאם החילונים היו יהודים שזה אור אלוקי, היו... לא, אז לא. אז זה תרגיל אלוקי מופלא. דרך זה הקדוש ברוך הוא מביא. זה כתוב באורות, הרבה פסקאות הדבר הזה. זה אור השם. ואתה רואה מסירות הנפש של שיבת ציון ושל בניין הארץ ושל הקמת המדינה ושל הקמת הצבא, מסירות עצומה. אתה רואה את המסירות העצומה של היהודים שעלו מאתיופיה. אכלו המון קש כדי לעלות וממשיכים לאכול פה קש. לא שעם ישראל הוא גזעני, אבל יש כמה גזענים. ומספיק גזעני אחד כדי להרעיל את כל הצלחת. כמו שמספיק זבוב אחד שנופל בשמן כדי שכל השמן יהיה מגעיל. והמסירות של עם ישראל והעלאת יהודי אתיופיה. מהר, מהר, היה אז רעב. מתו ברעב מיליון אנשים. אז מהר, מהר אלו. אבל לא שמתי לב שהנוצרים נקפו אצבע כדי להביא אליהם הנוצרים מאתיופיה. ושהמוסלמים נקפו אצבע כדי להביא אליהם את המוסלמים מאתיופיה. לא אכפת להם. אז אתה רואה את המסירות ואת האהבה של עם ישראל. אבל זה גנוז. זה כדי להטעות את היצר הרע, את הסיטרא אחרא. לכן אנשים אומרים, אנחנו מקימים מדינה לא בגלל המצווה, אלא בגלל וזה, מדינה ככל העמים, בלה בלה בלה. אז הסיטרא אחרא נרדם. אם הסיטרא אחרא ישמע שאנחנו מקימים מדינה בגלל קדושתה, הוא יתעורר. אבל הם נרדמים. כולם חושבים בעולם, כל מדינות העולם, שמדינת ישראל זה מדינה חילונית. אם היו יודעים את הכוחות האלוקיים הפנימיים שבונים את המדינה הזאת, היו נכנסים ללחץ אטומי ופותחים במלחמה. בסוף הם יתעוררו. יגידו, חבר'ה, רימו אותנו. ואז מלחמת גוג ומגוג. אבל לשם שינוי אנחנו ננצח. המשך בלתי צפוי.
טוב, אבל אני כבר פה מנבא עתידות. אני מנבא. יחזקאל הנביא מנבא. תהילים פרק ב' מנבא. הרמב"ם מנבא. הלכות מלכים מנבא. הלכות מגוג ומגוג. בינתיים, הקדוש ברוך הוא מרמה אותם. אז הבנו מה שמסופר פה. אמנם, את הנפש הילדותית של העמים, גויי הארצות, שתביעתם הטבעית לאורה רוחנית הייתה קלושה, אותה הסביע אז אור הזו בכוח מזונה רוחני המועד בכדי סיפוקם המצומצם לימי חייהם הקצרים שהיו קצובים להם על במת התולדה. אבל לא יכול לספק את הצורך הרוחני של גוי הגדול. כלומר, המזון הרוחני הדל הזה הוא הספיק בשביל העמים. פה הוא מדבר עוד פעם, לא על הפרט, אלא על העם. העמים שלהם, העמים, גויי התקופה, הם נפש ילדותית. ילד קטן, הוא לא צריך הרבה. זה עם ילד. שעם שלא יודע מה, איך להיות עם. המדינות אז התנהגו בצורה ילדותית. אתה לומד היסטוריה, התנהגות ילדותית. אבל בי שכמובן היו שם אנשים פרטיים מאוד מאוד רציניים וכו', אבל מדינה ילדותית. שטחי, מתלהבת, מהבלים, נלחמות. כמו ששני ילדים רבים על איזה גולה. מה? גם היום זה גם בארצות הברית. כן, אז גם עמים רבים על שטויות. על שטויות. מישהו פה במקרה יודע על מה פרצה מלחמת העולם הראשונה? אז המלחמה. זאת המלחמה הכי נוראה מכל ההיסטוריה. עד השנייה כמובן, קראו לזה המלחמה הגדולה. על מה בדיוק לחמו? על מה? אתם יודעים על מה? לא, אף אחד פה לא יודע על מה. כי לא היה על מה. רבו כי רבו. ילדותי, מטומטמים, לגמרי. ונהרגו מזה מיליונים, 10 מיליון, 15 מיליון, ילדותי. אבל הפעם היה עוד יותר ילדותי. יש אפילו כזה משל, זה לא היה ולא נברא, זה משל. הצרפתים והאנגלים תמיד לחמו זה נגד זה. אבל עבר הרבה זמן ולא לחמו, אז זה עושה ריק בנשמה. אז יזמו קרב. על מה? לא בגלל איזה סיבה, לשמה. אז עומדים פה כל הצרפתים, קראו לזה קרב פונטנוי, זה עיר פונטנוי. צבא אנגלי, צבא צרפתי, שורות שורות, בגדים יפים, כולם עומדים דום, צבא מול צבא. הקצין הצרפתי מוריד כובע נוצות, אומר, רבותיי האנגלים, תראו ראשונים, כי הצרפתים מאוד מנומסים. קצין אנגלי, כובע נוצות, רבותיי הצרפתים, תראו ראשונים, כי האנגלים מאוד מנומסים. זה מחלוקת מי יותר מנומס. אחרי קרב נימוסים 10 דקות עם כובע נוצות, הצרפתים ניצחו. כלומר, האנגלים יראו ראשונים. קצין האנגלי מחטף שק, אש!
כל השורה הראשונה של הצרפתים נפלת. תורכם, רבותיי הצרפתים. אך תאפשק, שורה ראשונה. תורכם, יורים, יורים, יורים. טוב, כשהשורות דלילות, שני הקצינים מסכימים. עכשיו, כללי, חופשי. לא חופשי, מלוחמים, מלוחמים. זה לא קרה. זאת אומרת, האירוע הזה לא קרה, אבל האירוע הזה מציין דברים. זה ילדותי. אך לאט לאט העמים נעשו יותר, התבגרו. במיוחד במערב. אתה רואה קופת חולים, ביטוח לאומי, בית משפט, בית סוהר. זה נעשה נורמלי. אבל אז לא. וכיוון שהנפש הייתה ילדותית, היה די לה פירורי רוחניות תחת מסווה דמיוני ערפילי של עבודה זרה. זה היה מספיק פרנסה לנשמה. הוא אומר, אמנם את הנפש הילדותית של העמים גויי התקופה, שתביעתם הטבעית לאורה רוחנית הייתה קלושה. הוא צריך אור רוחני, אבל קצת, זה מספיק. אותה הסביעה, אותה הסביעה אז, אור הזו, האלילית, בכוח מזונה רוחני המועט. מספיק קצת רוחניות אלילית. בכדי סיפוקם המצומצם, הם לא צריכים הרבה מזון. למה? לימי חייהם הקצרים. העמים הם לא נצחיים, הם עוברים. הם קמים על במותי ההיסטוריה, עולים, יורדים, נמחקים. הם עוברים. הם לא נצח. נצח זה עם ישראל, נצח ישראל. כי מי שלא מקבל מזון רוחני, בסוף הוא נעלם. אבל הם באמת נעלמים. אז הם לא זקוקים למזון רוחני. פשוט מאוד. לכן, שהיו קצובים להם על במת התולדה. תולדה זה היסטוריה. מלכות אדום היא מיוחדת, שהיא ארוכה מאוד. מלכות אדום, הכוון הרומי, המערב, ארוך. אבל גם היא לא תשרוד בעולם. היחיד שישרוד בעולם זה נצח ישראל. אז עם ישראל הוא זקוק למזון רוחני, לחיות לנצח. לא די במזון דל, אבל לא ירדה לספק את הצורך הרוחני של הגוי הגדול והאיתן הזה, שכוח חייו הוא כוח ענקי וזרם חפץ לבבו ומעוף רגשותיו מקבילים לעומת אריכות ימיו והשפעתו הכבירה על תבל ומלואה, ואשר נפשו כבר התרחבה בהשפעה רבת זיו של אורה אלוקית אדירה, וכבר זרחה עליו משיפת עושרה בימי הלומיו. אבל עם ישראל הוא גוי גדול, ועסחה לגוי גדול. לא די במזון הדל. ואם יהיה מזון דל, אם יהיה מזון דל, הכל יתפרק, הכל יתמוטט. יש זקן חלוש, יחיה עוד קצת, אוכל קצת דייסה וזה. אבל בחור צעיר שעובד קשה כל היום, הוא צריך אלפי קלוריות ליום. אז לא עובר לספיק את הצורך הנביא הגדול והאיתן הזה, שכוח חייו הוא כוח ענקי.
עמים אחרים יש להם כוח חיים מוגבל. הלאה, עשה תפקידו, נעלם, בסדר. זה לא טרגדיה. אבל עם ישראל הוא עם נצחי. כוח חייו הוא כוח ענקי, וזרם חפץ לבבו. הרצונות שלו אדירים. לא מסתפק במועט. ומעוף רגשותיו. רגשות עליונים. יש רגשות קטנים, מתרגש ממופלטה. יש רגשות עליונים, אלוקיים, מקבילים לעומת אריכות ימיו. כלומר, במה הזה, העם הזה הוא עם גדול? הוא עם גדול בזה שהוא נצח. הוא עם גדול בזה שיש לו כוח גדול. יש לו רגשות גדולים. הכל גדול. וגם עוונות גדולים. חטאנו בכפליים, לקינו בכפליים, ונחמתנו בכפליים. אז אמרנו, מעוף הרגשות, וגם השפעתו הכבירה על תבל ומלואה. אין עם עם השפעה כל כך אדירה על פני תבל. כבר 2 מיליארד נוצרים הושפעו מהתנ"ך. הושפעו, עקום וזה, אבל הושפעו. ומיליארד 300 מיליון מוסלמים. וגם כל המערב האתאיסטי, יש לו מין תנ"ך אתאיסטי כזה. בלי אלוהים. כאילו בלי אלוהים. מה? זה גם היהודים עשו. כן, אמרתי, תנ"ך, תנ"ך, תנ"ך. זה השפעה עצומה שאי אפשר לתאר. יש פרוטוקול זקני ציון, איזה מסמך אנטישמי מזויף, איך היהודים שולטים על כל הבנקים ושולטים על כל העולם. הבלים. אבל שליטה רוחנית, ודאי שכן. השפעה אדירה. ואשר נפשו כבר התרחבה מהשפעת רבת זיו של אורה אלוקית אדירה, שכבר זרחה עליו בשאיפת אושרה בימי אלומיו במדבר. זכרתי לך חסד נוראי. כמו שאנחנו אומרים משל, אנחנו בני זוג מסוכסכים. אפשר לתקן, אפשר לתקן. אחרי החתונה, אהבתם? כן. נו, אז אם אהבתם, גם עכשיו תאהבו. לא, אחרי החתונה לא אהבנו. לא משנה. אפשר גם לאהוב עכשיו. אבל זה יותר קשה. אבל אם אחרי החתונה אהבו, לא צריך לברוא יש מאין. אפשר רק להוציא מן ההקפאה מה שהיה. אם כן, כבר טעמנו במדבר 40 שנה מעמד עליון של אומה שמתהלכת לאור דבר השם בכל סדרי חייה המופלאים. אז זה אומנם נעלם, אבל זה השאיר טעם. רושם, געגועים, אמונה שזה אפשרי, שכבר זכה לשיבת השם ולאלומיו, מהשפעה רבת זיו ואורה אלוקית אדירה, שכבר זכה עליו בשאיפת אושרה בימי אלומיו במדבר. על כן ירד ירידה נוראה. המזון הרוחני הדל בשבילנו זה אסון עולמי. בשביל הגויים יכולים להחזיק, כי הם לא צריכים הרבה.
אבל לנו זה בלתי אפשרי. כמו שיש בעם ישראל יהודים פשוטים, אם הוא לומד כל יום רבע שעה ונלחה לערבית, זה מזון רוחני מספיק. אבל אין נשמות גדולות. אם הוא לא לומד כל יום 10 שעות, הוא מתפרק. מקור הרעיון האלוקי דלל וחרב בו. דלל נעשה דל, דלול, דליל, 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 וחרב בו. מתוכן הרעיון הלאומי שלה. הרעיון הלאומי, שזה הנושא שלנו, הלאומיות הישראלית, נעשה דל, דל, מהשפעה רוחנית. מבוע המוסר חדל לפקות. כבר לא מלכות מוסרית. מושחתת. שרייך סוררים וחברי גנבים, כול אוהב שוחד ורודף שלמונים. ועושקים יתום ועושקים אלמנה. דברים נוראים שהנביאים מתארים. תקופת המקדש, תקופת המלכות. תקופה מהכניסה לארץ עד החורבן. שזה 850 שנה, וזה, אם כי היה סי, זה ראינו סי, מזמן דוד ושלמה, אבל סך הכל היה קשה, ואחר כך, אחרי דוד ושלמה, ידרדר, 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 ידרדר. אוי גוי חוטא, זה ישעיהו הנביא. חזון ישעיהו אשר חזה בימי יותם, אחרי זה חזקיהו ומלכי יהודה. יותם, עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיהו, מלכי יהודה. דברים נוראים, וגם ירמיהו דברים נוראים. מה שהם מתארים, אוי ובוי. לא רק עבודה זרה, גם לא מוסריים. מדינה לא מוסרית. עושקת דלים. הורגת. הוד האצילות הוא עם. אצילות עליונה נשגבה של רעיונות עליונים אלוקים. הוא עם. תושטש, נעלם, נמחק. והאידאה הלאומית חדלה תת פריה. הלאומית הישראלית התרוקנה, התייבשה, נפלה. גפן בוקק ישראל, גפן בלי כלום. כרם היה לדודי בקרן שמן שמן והסתכלו ויקב לעשות ענבים ויעס באושים. משל הכרם. ענבים בלי פרי, כרם בלי פרי או פרי באוש. ענבים רקובים. כל הלאומיות נרכבה לגמרי. עם רקוב. שהנביאים מתארים, ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, הושע, ועוד ועוד. למה? בגלל
הדלות הרוחנית. אמרנו, עכשיו ברוך השם, יש לאומיות, אבל זה לא אומר שלא צריך להתאמץ. במסירות נפש עצומה, להכניס רוחניות ומוסריות וקדושה במדינה. אחרת יהיה קטסטרופה. מה, זה יהיה עוד חורבן שלישי? לא. אבל יהיה סבל. למה נקראים אלוהים אחרים? כי הם מאחרים את הטובה מלבוא. כלומר, לא יצליחו למנוע את הטובה. אבל לאחר. אבל גם זה נורא לאחר. הרופא אומר, למה אתה לא עושה מה שאני אומר לך? אם היית עושה, היית מבריא תוך שבועיים. אז אני לא אבריא. כן, ודאי תבריא, תוך שנתיים. אז אין בעיה. אבל הוא יסבול שנתיים. גם זה נורא ביום. לא צריך להתייאש. בסוף הכל יסתדר. השאלה כמה ייסורים יהיו בדרך. אז גם היום צריך להילחם. מה שכתוב בנביאים זה לא בשביל לשון הרע על מה שהיה אז. אסור לדבר לשון הרע. זה לתועלת. נבואה שנצריכה נכתבה לדורות. נבואה שלא נצריכה לא נכתבה לדורות. בוודאי שגם היום צריך מאבקים עצומים כדי שיהיה מוסר וצדק וקדושה וטהרה במדינה. אז החרדים לא קצת עושים את זה. חרדים יותר דואגים לחרדים ולא לכללות האומה. החילונים לא דואגים לזה. והלאומים הדתיים לא יודעים איפה הם עומדים. תמידים עומדים על הגדר, גדר מפה, קצת פה, קצת כאן. לא מביאים ברכה ולא מספיק ברכה. לא, מה שנקרא פשרנים. אז זה נוגע לנו. אבל בלי שאחר כך הוא ידבר עלינו ישירות. אחר כך בפסקה ד' הוא מדבר בגלות, אחר כך בפסקה ה' הוא מדבר בגלות, ארוך, ובפסקה ו' הוא ידבר על תחיית האומה. תחיית האומה זה היום, וברוך השם. טוב, עד כאן.